היי, שלום וברכה. היום נדבר על משהו שקורה כל יום, לכולם, דבר פופולרי מאוד. עוד כשהייתי בישיבה, הייתי הולך מוקדם לישיבה, מתיישב על הכיסא ללמוד, ועל הפתעתי, החברותא שלי כבר היה יושב ולומד איתי, מחכה לי, הקדים אותי. האמת, לא היה לי חברותא. מי שישב מולי, זה היה יצר הרע. כן, יצר הרע מתלבש בכל מיני תכסיסים. גם בתור אחד שלומד, למד חכם. מי יודע, רציתי ללמוד מהר כדי להספיק את החומר, אחר כך שיהיה לי זמן חופשי. לא יודע. אבל הרעיון הזה, שיצר הרע, יש לו תחבולות וערמומי, מגיל קטנות אנחנו מכירים את זה. וכל אחד בנפשו מבין. ואיך זה מתקשר לפרשה שלנו? פשוט מאוד. מצרים לקחו את התפקיד הזה של הנחש. כתוב, הווה ונתחכמה לו. רש"י מכריח, הרבי מביא דרך פשוטו במקרא של רש"י שמביא את המחילתא, שהתפקיד הזה של הנחש של ערמומי לקחו מצרים. איך התחילו לשעבד אותם בעבודת פרך במשך מאות שנים, על ידי זה שההווה נתחכמה לו, בערמומיות, ככה נפלו. איך רש"י מגיע לנושא הזה? בזה שהוא מציין את המחילתא, את רבי שמעון. הרי התורה מספרת לנו שפרעה לקח 600,000 רכב. מאיפה היה להם רכב? הרי כל הבהמות מתו. אלא מה? מוכרחים לומר, זה הבהמות האלה שיראי שמיים המצרים החביאו אותם מהברד, מהרוב. אז לכאורה אם כן, מה רבי שמעון אומר? הטוב שבגויים להרוג. כן? והטוב שבנחשים רוצץ את מוחו. למה? בין 5 למקרא למדנו שתמיד צריך לדבר טוב על אנשים טובים, לא הורגים את כולם. מה, ובגלל שהם נתנו את הבהמות, נהרגו בים סוף? כזה עונש גדול? אלא מה? זה ההסבר. לא על המקרה הספציפי הזה של הבהמות, על כל הרעיון של עבודת פרך במשך שנים. לקחו את העבודה הזה של הנחש, ודווקא פה במקרה שלנו, הערמומיות הזאת, הווה ונתחכמה לו, לקחו את ישראל לעבודת פרך של מאות שנים עם כל המכות האלה. בעצם המוות שהיה להם בים סוף, זה לא היה על עונש ספציפי של היום או אתמול, זה על כל הרעיון כולו של עבודת פרך. וככה הרבי מיישב את כל המפרשים שעושים פה שקלא וטריא רצינית מאוד לכל הנושא הזה, שאיך זה יכול להיות, אם מדובר פה על כל הדורות. אז רש"י דווקא מצטט את העניין הזה של הנחש רצוץ מוחו. מה העניין הזה של הנחש? מוח, ערמומיות. משם הם התחילו. אז העונש הוא לא עונש מקומי ספציפי. דבר ראשון, זה היה מדובר על הדור הזה, שהם על ידי העורמה וחוכמתם, הווה ונתחכמה לו לישראל והשעבדו אותם למאות שנים, וצריך ללמוד מזה. את המוח, את הרעיון של הערמומיות, צריך להיזהר ממנו גם היום. הרי יצר הרע בחוכמתו הוא מוסיט את הבן אדם. הוא לא אומר ראש בקיר תעשה עבירה ותברח מלהיות דתי או מלעשות דברים רעים. הוא לאט לאט מושך בעורמה. אנחנו כל אחד יודע, מכירים אותו. וידע אדם נפש בהמתו, אנחנו מכירים את זה אצלנו, כל אחד ואצלו. אז לכן אומר, רצץ את מוחו. הרי איך אומרים, יגיע כפיך תאכל, אבל את הראש שלך תשקיע בלימוד בדברים קדושים. אתה תתאמץ בפרנסה, תפעיל את הידיים, את הדברים שמחוץ לך, אבל את המוח ואת הערמומיות, את החוכמה, תקדיש ביהדות. אז זה הניסיון האישי שלי, אני בטוח שלכל אחד יש לו את הסיפור שלו, אבל זה מסתדר יופי במחילתא ברש"י שלנו. יום טוב.